לדקה. מדברים עם סלקום חול מ1.50 לדקה ומקבלים גם ביטוח נסיעות משפחתי וגם מדריך נסיעות חינם. להצטרפות חייגו כוכבית 001 מהסלקום, כפוף לתקנון. שופינג קידס בקניון מול הים. מותגי הילדים בהטבות ומבצעים. קונים ב-199 שקלים בחנויות הקניון ומקבלים כרטיס שני לפסטיבל כוכבים עם רינת גבאי ב50% הנחה. 10 במרס, חג פסח בחוף הדקל. כרטיסים בקפה נטו. שופינג קידס בקניון מול הים, כפוף לתקנון. חצר איטלקיה קסומה, מאכל ים ודגים. It's the story about the pastori. כבד הפס ואנטריקוט, מטריפים את החושים. It's the story about the pastori. פסטורי, פסטורי, הרבה יותר מפסטה. עכשיו בקל אוטו, מבצע פסח עם ימית פארק המים. שוכרים רכב לפסח בקל אוטו ומקבלים זוג כרטיסים לימית פארק המים מתנה. רכב לפסח שוכרים רק בקל אוטו. כוכבית 6020 קל אוטו. מבינים מכוניות, מבינים אנשים. קל אוטו. זוג כרטיסים לימית פארק המים מתנה. יפי! כוכבית 6020. הבוסן שלך גורם לה להתגעגע, נוגע. ועכשיו גם המחיר שלו משגע. חגיגת פסמים בסופר פארם. עשרות פסמים ב-99 שקלים בלבד. לפידוס, יגואר, פאקו רבן, דופון נואר ועוד. חג שמח מסופר פארם. רק דגים, איזה דגים? רק דגים, הכי טובים. רק דגים, טרי טרי ועכשיו במסעדת רק דגים, מבצע חסר תקדים. ארוחה עסקית הכוללת מנה ראשונה ומנה עיקרית ב-59 שקלים. כן, 59 שקלים. מסעדת רק דגים, מבצע חסר תקדים. רשע, מה הוא אומר? נותנים לכם 8 אגורות לדקה? תיקחו, בעיה שלהם. מחייגים 012 לכל העולם, רק ב8 אגורות לדקה. להצטרפות חייגו כוכבית 2012. אם לא תזכרו, איך תחסכו? 012 סמייל. בא לי לדבר. כפוף לתקנון. מיקה הפי סושי, עד אליכם, עד הבית. צלצלו עכשיו. 633-7244 633-7244. חברת יוסי אברהמי, החברה שבנתה את לפ על מורה. פרויקט הדגל של אילת ממשיכה להוביל את הבנייה בעיר. פרויקט פארק ים 5 בשכונת שחמון. מבחר דירות בסטנדרט גבוה לאילתים שמחפשים יותר. חברת יוסי אברהמי מעניקה לכם חוויית מגורים מושלמת. לסיור באתר 632-5136. כל הים האדום אילת. בחסות סופר פארם אופטיק בסופר פארם ביג, בית מרקחת למשקפיים, בדיקת ראייה לרישיון נהיגה חינם. סופר פארם ביג, בית מרקחת למשקפיים. עצם העניין, כל החדשות, כל העניינים, כל התחקירים, כל האקטואליה, הכל, בכל רע, כל הים האדום. 10:46 וחזרנו, ואנחנו במסגרת הבית לובש חג ברדיו כל הים האדום. אנחנו עוסקים מדי יום בהכנות הבית לקראת הפסח. אתם יודעים, הפעם אנחנו רוצים לעסוק במשהו שאנשים לא כל כך מתעסקים איתו. מתעסקים עם עובדי קבלן, מתעסקים עם עובדים במגזר הפרטי, מתעסקים עם עובדים במגזר הממשלתי, אבל שוכחים שיש לנו גם מנקות, עוזרות בית. עוזרות בית שאנחנו לא יודעים איך הן מוגנות על ידי החוק, האם אפשר לפטר אותם, האם זה משהו פרטי. אנחנו רק יודעים מתי אנחנו שומעים על עוזרות בית, או שמישהי מסתבכת, למשל, כמו אשתו של שר הביטחון, או שמישהי רבה איתה, כמו אשתו של ראש הממשלה. אבל מי שיכול לפתור לנו את כל הבעיות בדיני עבודה, הוא עורך דין גיא הרשקוביץ', שעוסק בדיני עבודה מצוות המומחים של פורטל משפטי, הפורטל המשפטי לקהל רחב. בוקר טוב. בוקר אור. בוקר טוב. אז גיא, מה בדיוק הזכויות של עוזרת בית? צריך להבין שעוזרת בית נתפסת כמו כל עובד או עובדת אחרת במדינת ישראל. היא זכאית לקבל את כל זכויות העבודה כמו כל עובד אחר, וזה אומר לרבות שעות נוספות, לרבות דמי הבראה, תלוי בתקופת העסקה שלה. מה זאת אומרת שעות נוספות? אני מעסיק למשל, או אתה או מישהו אחר, עוזרת בית לשעתיים בשבוע. איזה שעות נוספות אני יכול לתת לה? אוקיי, אז יש מסגרת שעות שהיא קבועה בסוכמה בין המעסיק לעובד. צריך להבין שגם אם אני
מעסיק עוזרת בית שלי, הפרטי, אני נחשב כמעסיק לכל דבר ועניין. היה וסיכמתי עם עוזרת הבית שהיא עובדת במסגרת שעות יומיות, שבועיות או חודשיות, כל שעה שהיא תהיה נוספת מעבר לשעות שסוכמו, נחשבת כשעה נוספת. ואם היא באה ואומרת, אני עובדת קבלן, זאת אומרת לא עובדת קבלן במושג של עובד קבלן, אלא אני נכנסת לבית, מנקה את הבית והולכת. אל תספור לי שעות, תסתכל רק אם הבית נקי או לא נקי. אז אין פה בכלל בעיה של שעות נוספות. לא מדויק, הכל תלוי בהיקף המשרה. כל עוד היקף המשרה לא עובר את 8 שעות ביום, או 9 שעות ביום, תלוי במספר ימי העבודה בשבוע, או לא עובר את 45 שעות בשבוע, או 186 שעות בחודש, אפשר לקבוע ולסכם שכל שעה שהיא... רק תגביר קצת את הכל, גיא, כי בקושי שומעים. אני אומר שאפשר לסכם שכל שעה שהיא במסגרת מכסת השעות הזו, היא חשב כשעה רגילה. היה ועוברים את מכסת השעות, גם אם העובדת מוותרת על הזכות, מבחינת המעסיק הוא מחויב ותשלום שעות נוספות. כן, אבל פה אנחנו מדברים נגיד על 10 מעסיקים. הלוא אתה לא מנקה בית כל השבוע 45 שעות. אתה בא מנקה בית 3 שעות, עובר לבית אחר, עובר לבית שלישי, עובד לבית רביעי. האם מגיע משהו לאותה עוזרת, למשל אם היא מכסה 45 שעות, אבל ניקוי של 20 בתים? התשובה היא לא. במקרה הזה היא עובדת עם מספר מעסיקים במשותף, ולכן ההתייחסות היא פר מעסיק. כל עוד מול מעסיק אחד היא לא עוברת את מכסת השעות הקבועה בחוק, היא לא זכאית לשעות נוספות. צריך להבין ששעות נוספות זה לא הדבר היחיד, לא הזכות היחידה. יש עניין של הפרשה לפנסיה. הפרשה לפנסיה היא חובה היום במדינת ישראל. היא נמדדת כמובן באופן יחסי להיקף המשרה. יש עניין של ימי חופשה מצטברים. שוב, תלוי בתקופת העסקה ובהיקף המשרה. יש עניין של הבראה שהיא תלויה בוותק של לפחות שנה אצל אותו מעסיק. יש עניין של נסיעות, משהו שהוא בעיקר בתחום עובדות הניקיון נבלע בהרבה מקרים בשכר שמשולם לעובדות הניקיון, והן לא מודעות לזכות שלהם לקבל בנוסף לשכר גם דמי נסיעות. יש שכר מינימום שעוזרת בית צריכה לקבל? כן, שכר המינימום הקבוע בחוק. ברור. עכשיו, עוד שאלה לסיום. אתה רוצה לפטר את העוזרת בית. האם אם היא עובדת לך פחות משנה, היא לא זכאית לשום פיצויים, נכון? בדרך כלל כן, אלא אם כן מדובר בפיטורים שהם בסמוך לסיום שנת עבודה, ועל העובדת החובה להוכיח שפיטוריה בעצם נעשו בתקופה הזו על מנת להימנע מתשלום פיצויי פיטורים לאחר תום שנת העבודה הראשונה. ברור. יש לא מעט מעסיקים שמתקרבים לשנת עבודה ראשונה, וחודש לפני סיום שנת העבודה הראשונה מפטרים את העובדת כדי להימנע מסיכוי אפשרי לתשלום פיצויי פיטורים אם יפטרו אותה לאחר שנת עבודה. ברור. עורך הדין גיא הרשקוביץ מפורטל משפטי. אגב, מה זה פורטל משפטי? פורטל משפטי, איזשהו פורטל באינטרנט, שבאמצעותו ניתן לקבל אינפורמציה רבה בענפים רבים של המשפט, החל בדיני עבודה וכלה במשפט מסחרי, במשפט אזרחי ובתחום המקרקעין וכדומה וכדומה. מומלץ מאוד להיכנס לפורטל, לעיין בתכנים שם. יכולים להעשיר את הידע שלנו, ובלי שנצטרך אוטומטית לפנות לעורך דין כדי שייתן לנו תשובות מיידיות. עורך הדין גיא הרשקוביץ, תודה רבה לך. בבקשה, כל טוב וחג שמח. תודה, תודה. ואיך אפשר בלי אחי אלעתי? והפעם על סטלה, כתבתה של רוחמה ביטון. בואו נשמע. טוב, אנחנו ככה... יש לנו עיר מקסימה שמתפתחת.
יש לנו עיר מקסימה שמתפתחת מרגע לרגע. הגיע הזמן להכיר את האנשים שדואגים לכך. הכי אילתי, רדיו כל הים האדום מציג. פרויקט אילתי חברתי. בהגשת רוחמה ביטון. היא בת 70, אימא לשניים ושישה נכדים. לאילת הגיעה בשנת 1961 כשהייתה בת 19. היא החלה לעבוד בבית חרושת ליהלומים ובבית חרושת לדגים.